חצר של שלומית וגל בראש העין. אפשר לראות את שתי הבנות היפות האלה? אורלי ותמי. היפהפיות ממש. עומדות וגוזרות. תמי מתפעלת מפעילי הטכניקה. איזה קלוזאפ. תראה איזה איכות. גאולה, אני חוזר לה. גאולה. יום הולדת לבן שלך בן 40. בן 40 תאר לך. מה יהיה? מה יהיה? הוא יהיה בן 50, הוא יהיה בן 60. יופי. לחיים, מזל טוב ובריאות לכל המשפחה ולגל. זה מסלול זה גם צילום? מה אתם עושות? עובדות? אנחנו גוזרות את השקפים שהם יותר גדולים זה לא אנחנו, זה תמי. אני יכולה אני תומכת ברוחנית. לא, את לא יכולה לעזור לכם מסדרים את הכיסא. הנה, נכנסה פה חתול. חתול, החוצה. זה לא בשבילך היום. שלום זאב. שלום מצ'אלל. חתנך בן 40. כן, יש כבר חתן זקן. עוד שולחן אחד לשים שם בצד, וברגע שאת מתחילה... רגע, אני הבאתי לקבוצה אחרת בצד, אל תצלם את זה ככה. ומה היא לקחת שם הולדת? השאלה אם את רוצה כאילו... ההולדת הגדולה מדי עושה. של המסרטה שלנו. אני מצלם את זה עם חשמל. לפח? תשמעי, חשבתי אולי למוס טונה שגאולה עשתה, למוס טונה של גאולה, לשים קצת קרקרים ולפזר את המוס טונה פה. עכשיו לפזר את זה. במקום גבינות שלא קניתי. עוד מעט ניסה ככה להסתכל כמו על הגג. שלום. שלום. טוב שאתה לא כאן, אז יבינו שאתה לא מקבל אוכל. לא? יותר מהחמים? זה היה שלי כן, לא? זה היה שלי כן. אתה יכול לשיר, לא יכול להפריע להם. ואני אבא שלך. בסדר גמור. נעמי, לפעמים אני רואה ברחובות רמת אביב. מישהו עבד פה קשה. האורחים. מאוד. אני אומר... מישהו עבד פה קשה. אני חושבת שאני אעלה ככה ו... הייתי במוכר? אני חושבת שזה מוכר. מוכר. בכלל. בצרכות אימים זה משהו נורא. גלעד.
אתה רוצה לך גם כבר מצטוח, עכשיו אני כבר... סגור, רצינו לעשות לך הפתעה ואמרו אין הפתעה, עכשיו אני... אני מדבר. אני רוצה לעמוד. אבל אתה זוכר אותי? אתם הייתם פעם אצל ההורים שלי בתל אביב? מדפנה? כן, כן, כן. תודה טוב, תודה. הלו, שרון, מזל טוב. אפשר לבוא, גאולה, זה בסדר. שרון. עכשיו אני אדבר. רומן מאוד יפה. יפעל מרפי, חבר. תשאל את כוחות אשי בדיוק אשי לא, גל ממש, אתה יודע, גל אומר שכואב לו, אז זה כבר באמת כן, אשי בא אלה להביא דיסקים שלומית עכשיו אני כבר מכיר אותה בתור ילדה גדולה, אני שומע עליו. האמת שמתי התחלנו? כן, אני חושבת 20 שנה כבר. זה לא עוד.
בבקשה, אתה יכול לבוא. ממש באמצע. לא ממש בידם. בכיוון הזה תיגע הפוקר ולפתור לכם כיסא ולשבת. כל הדרך של המסך, אנחנו מצביעים כאן, אז כאן ליד המסך הזה, זה לא אכפת לכם לקחת כיסאות ולהתיישב כי אנחנו רוצים להתחיל. עוד, אני מרשה לך. איפה אלקי? אלקי? תסדר לי כזה, לא צריך תגיד, סליחה. תדליקו את האור רגע. רם, תדליק כשהיה טוב. עכשיו אתה זוכר לא לצלם מול המנורה? כן. איך אתה לא? לא הצליח להביא את הכל בפעם אחת. זה היה כבד מזה. זה גם בגלל שהוא משקף, לפחות עבורי, את הישראלי היפה. הישראלי, קודם כל הוא ישראלי, וכל תמצית ישותו היא ממש ישראלית. ואני חושב שזה סוג של ישראליות שמשתנה עם הזמן, אבל היא תמיד נשארת יפה. והוא, אני חושב, ראוי להיקרא מלך הארץ, גם בגלל שהתבשיל הישראלי נעשה יותר ויותר טפל. ואני חושב שכל האנשים שיושבים פה, שהם חלק, שהם ישראלים יפים, שהם מלך הארץ, סך הכל נעשים יותר ויותר מיעוט בטל בתרבות שבאמת מאבדת מהטעם הטוב שלה, ואני באמת חושב שקצת חבל אולי. בכל מקרה, מה שאני רוצה לעשות על רגל אחת, כנהוג באירועים כאלה, לתת כמה נקודות ציון לביוגרפיה. לא כל אחד יודע מהי הביוגרפיה המלאה, כל אחד פגש את גל בנקודת זמן מסוימת בהיסטוריה שלו, וזה מה שיפה, זה מה שיפה שעושים יום הולדת גדולה וקבצים כל האוכלוסייה, שכל אחד שייך לחלק גדול בביוגרפיה של האדם. אני חושב גם חוזר למה שהתחלתי, שהביוגרפיה של גל היא ממש כל כולה הצטיינות, אבל אין בה שמץ אחד של גאווה והתנצלות. ואני חושב שזה בעצם התמצית
של האישיות שלו, ואני רוצה להתחיל, לשים את השקף הראשון. נתחיל, קודם כל אמרתי כבר שגל נולד ב-1958 לשני הוריו, גאולה וזאב, שהם היו במקורם, הגיעו מתרבות בני עקיבא, והתמזל מזלו שהוא כבר נולד אחרי שהזוג התפקר. זאת אומרת, הוא ניצל בעצם מגורל של דוסיות, והוא נולד כחילוני למהדרין. הוריו אגב התחתנו בגיל צעיר מאוד, אבי היה בן 21 בסך הכל, אמא שלי הייתה בת 22, וכנראה הם עשו אותו מהר, כי בבני עקיבא, אתם יודעים, יש צורך דחוף בעניין הזה, והוא באמת נולד מהר. הוא נולד גם כשאבי היה בצבא, היה כבר בחיל הים, וכשהוא נולד, זה גם משהו שלובד את הביוגרפיה, אבא שלי לא היה בארץ, הוא היה בצרפת במשלחת, וגל, אמא שלי נסעה לסבתא שלי לאמא, והוא נולד בירושלים, בבית חולים נידח בשם משגב לדח. ופה הנה אפשר לראות פה, ככה הוא נראה פחות או יותר בין 5 חודשים, פלוס מינוס. זה גל, ואפשר להשוות אולי את הצאצאים הקטנים שלו. בעצם את ראשית הקריירה, את ההתחלה שלו, הוא עשה בבת גלים, בתור ילד קטן. הוא היה תינוק, שהוא נולד זמן בירושלים, אבל ההורים גרו בבת גלים בחיפה. ואפשר לומר שעד 1960 הוא נהנה ממונופול על מוסד הילדות במשפחת אלמוג. עם 1960 עבדכם הגיע לעולם, ואפשר לומר שמאז סוף עידן התום במשפחתי, תחילת עידן הבייביסיטר, הנה אתם יכולים לראות את זה. תראו כמה, אגב, הדמיון לאייל, הדמיון הוא פשוט אני משאיר קצת את התמונה. גל כבר מגיל צעיר גילה את אחד הסימנים שלקחו אותו לכל אורח החיים בנושא של האחריות. אדם שלוקח אחריות ותמיד נכון לתת, ואמא שלי פשוט שמחה עליו בעיניים. אגב, אני רוצה פה להעיר, כל תוספת, הערה, הצגה ועיבוי מתקבלים בברכה. בחור טוב לב בצורה בלתי מצויה, ואני נשפך, אבל זה במקרה שלו זה באמת לאמיתה, אמת פשוטה, וגם אדם עצמאי, ומגיל צעיר הוא באמת היה, אבי בסך הכל היה רוב הזמן לא בבית, והוא היה זה שעשה אחריות מגיל צעיר. אנחנו בבת גלים, בת גלים הייתה שכונה נהדרת, היא זכורה לשנינו כשכונה, באמת גרנו סמוך ממש 30-40 מטר מהים, ואנחנו בילינו את השנים האלה באיסוף צדפים. בת גלים זאת שכונה ששכנה ליד בריכת בת גלים, הבריכה האולימפית היחידה שהייתה בארץ, ובילינו שם הרבה. הייתה לנו מטפלת עיראקית בשם רחל, אישה יוצאת מן הכלל, רחל בעצם, צריך לומר שהיא טיפלה בנו ואנחנו באמת אהבנו אותה מאוד, במיוחד שאתה שם אותנו באמבטיה יחד עם הדגים שהיא הכינה לכבוד השבת. אני זוכר, לא יכולתי לדבר עם גל, הוא לא יודע שאני מכין לו את הנקודות דיון האלה, אבל אני זוכר מהתקופה הזאת בעצם שני אירועים שאולי מתמצתים את התקופה. אחד זה משוגע במעברה הסמוכה, אז היו עדיין מעברות שצעק ברל, שתקנו לו ברל יצא החוצה. האירוע השני שאני זוכר זה שגל ואני ניסינו לבחון האם אפשר להכניס עלה לפיפי של ילדה, והסיפור הסתבך, בלי לפרט. אתם בגיל צעיר, אמא שלי בעצם אתם יודעים,
בסדר על המות. אתם יודעים, אמא שלי הייתה גננת, כבר שנולדנו, וזה היה צ'ופר גדול בבית של גננת, ולא סתם גננת, הייתה גננת מאוד מאוד מוכשרת, יצירתית מאוד. ומעשה אפשר לומר שהגן לא חידש לנו הרבה. כלומר, תמיד היה, מכיוון גם בתחום הזה של התחפושות, אמא שלי היה פשוט שיגעון חיובי של תחפושות, וגם היה לבטח את התמונות. אתם יכולים לראות פה בזה נושא של בגן חובה עם התחפוש. בכלל, כל הניסויים האוונגרדיים בחינוך נוסו עלינו. אז חלק בהצלחה, חלק לא בהצלחה. על כל פנים, הנושא של התחפושות, תמיד היה לנו את התחפושת המיוחדת, אני אראה את זה בהמשך, כי אמא שלי הייתה טורחת, פורים זה היה חג ממש משפחתי, בלבד כל המשפחה לכל אורך השנים. וגל אגב בטקס סיום גן החובה, אז עוד היה כמו שצריך את התלבושות ועניינים. זאת תמונה מאוד מייצגת, התמונה הזאת ששנינו, גל פה מפול, תמונה שאמא שלי, כך נראתה אמא שלי באותה תקופה. התמונה הזאת היא מאוד מייצגת את הביוגרפיה שלנו, מכיוון שאפשר לומר שמגיל פחות או יותר 2-3 ואילך, אנחנו ממש גודלנו כתאומים. ההבדל אומנם בינינו 2, אבל הביטוי במשפחה, לא רק הגרעינית, גם במשפחה מורחבת היה תמיד גל ועוז. ובאמת, כל הביוגרפיה, עד שכל אחד מאיתנו עזב את הבית וגם אחרי זה, במידה מסוימת, היא ביוגרפיה משותפת, ותמיד היינו ביחד. ב-1964 בעצם, היינו בירושלים, לא, סליחה, היה תקופה שנסענו, היינו בירושלים, התנסחתי, היה באמצע תקופת לימודים של אבי, היינו תקופה מסוימת בירושלים, שם זה היה בעצם גן החובה, אז בלבלתי פה, אבל אחר כך חזרנו ב-1965 לבת גלים, וגל בעצם היה בכיתה א'. אגב, זה את התחפושת שאני זוכר היטב, היום זה נראה קצת כלום, אבל אז באותה תקופה להתחפש לאומן בוהמיין זה היה חריג באופן מיוחד, כולם היו קייבויים, או חיילים בעצם, זה היה חיילים ושוטרים. כל התחפושת הזאת שבגן היה לה יורה תשומת לב רבה. למעלה זה גל במסיבת חגיגת הספר, הוא משחק את תפקיד האילן. אני זוכר את בית הספר, כיתה א', את שלי אני לא זוכר בכלל, אבל דווקא את הדברים שהביוגרפיה שלו נזכר היטב, ואני זוכר שהם היו המחזור הראשון שקיבלו בדידים לחשבון, אני נורא קינאתי בו, היה קוביות צבעוניות. בקיצור, הוא הראשון שהתנסה בבדידים, אתם יודעים, בדידים זה הפך מטעם מערכת החינוך למשהו בסגנון של הזין של האפיפיור, יש את זה, אף אחד לא יודע למה צריכים את זה, אבל ממשיכים לכוח האנרגיה. אז עד היום הוא הראשון שבעצם התנסה בזה. אחד הכישרונות של גל שמלווים אותו לכל אורך השנים זה כישרון של כתיבה בגיל מאוד מאוד צעיר, והבאתי שיר אחד, יש עוד ספר שלי אספה הרבה מאוד שירים, ותראו השיר הזה נכתב קצת ב' או ג', אבל אני ערב ירד לשמש שקע, אך בבית הילדים עוד נורית תראה, מה חושבת לנורית על ירח שעלה, אולי חושבת נורית למה זה אני ערה. על השמש ששקעה, טוב, קשה לקרוא מהזווית, אבל אתה יכול לראות פה מאיזה בסך הכל ילד בכיתה ב' או ג' שזה הכישרון כבר מצוי בבחור, ואני אראה את זה גם בהמשך. הנושא הזה של הכתיבה, לפני שאני אגיד משהו לגבי הכתיבה משקפת מאוד את האישיות שלו, גם בגלל שאני חושב שהוא ניחן בהמון רגישות, הוא מאוד מאוד פגיע, ואני גם חושב שגל יש יסוד מלנכולי
מאוד גדול, והשירה הזאת באמת מלווה את המלנכוליות הזאת. עכשיו, מ-66 עד 71 עברנו לכרמל, עברנו באזור בית בירה, מי שמכיר, ממש הקצה של הכרמל. אז זה היה שכונה מאוד רחוקה, זה היה מעשה מאוד אמיץ של הוראה, והשתלם בסופו של דבר, מכיוון שהיום זה הפך ממש היום, עד כמה שנים זה הפך לשכונת יוקרה, וזאת הייתה קנייה טובה מאוד, ואנחנו היינו מאושרים, מכיוון שזה בעצם אפשר לנו לחיות באווירה של עצים, של אורנים. זה היה מעין שכונה קיבוצית כזאת, והרבה אנשים יש להם קשרים עד היום בשכונה הזאת. כן, התקופה הזאת, קודם כל רוצה להגיד משהו לגבי העיירות. גל ואני, היה לנו שיגעון של איסוף צנוברים, ובמשך שנים ניסינו לפתח את השיטות השונות, בינינו שעות על שעות על העצים, ואימא שלי הייתה קונה מאיתנו את הצנוברים, והיינו מוכרים לכל זה. בעצם הקריירה הראשונה השיווקית הראשונה שלו, היא שיווק. היה לנו חלום, לא הגשמנו אותו, הצלחנו לפתח איכשהו להוציא את הצנוברים השחורים מתוך האצטרובל, אבל לא ניסינו לפתח מכונה במשך שנים להוציא את הפיניון הקטן מתוך הזה, זה לא הלך. יש כזה בטורקיה, אבל זה היה החלום שלנו תמיד. בכלל, הנושא של בחירה ליווה אותנו כל השנים, ועד כדי כך רצינו למכור. למשל, מכרנו הרבה פעמים סברס שכתבנו, מכרנו, והשיא שלנו היה שבנינו קיוסק. בנינו קיוסק, קנינו מסטיק בזוקה, ועמדנו, חיכינו ללקוחות. איש לא הגיע, אבל הייתה ילדה אחת, הייתה שם ילדה של בית של מיליונרים, היא קנתה את כל החבילה. אבל אחריה אבא שלה הגיע והקיוסק נסגר. התקופה הזאת, רואים פה בעצם רם נכנס, תקופה שב-1969, שגל היה בן 11, רם נולד, וגל חזר לבייביסיטר, גידל אותו, היה מחתל אותו, אני ישנתי טוב. על כל פנים זה הפך הפרויקט שלו, ואני זוכר גם את התקופה הזאת, היא תקופה שגם הרבה מאוד, לא תמיד הייתה הרמוניה, הרבה מריבות. אני חושב שכמעט כל אצבע באצבעות שלנו נשברה או זרוע, והרבה מאוד פתות ביחד. וגם זו תקופה ששנינו התחלנו לנגן פעם ראשונה. אמא שלי היה לה טריק מאוד מוצלח, היא לא חיכתה שנסכים לנגן, היא הביאה את המורה, הייתה עומד באמצע מגרש הכדורגל, המורה היה עומד, היית צריך להפסיק את המשחק וללכת לנגן, ולהשתלם, משום שהתחלנו להיות בעצם ניגן גיטרה ואני במדונים. רם נכנס לתמונה. עוד דבר אחד ששייך, תכף נגיע לרם, שייך לתקופה הזאת. התקופה הזאת, אבי היה מפקד הקומנדו, מפקד השייטת, וזו תקופה שלפחות לי, אני חושב שגם לגל הוא זכורה תקופה מאוד מאוד, למרות שאצלו הייתה תקופה מאוד סוערת, אנחנו לא הרגשנו בזה. ובסך הכל כל שבת היה ריטואל ללכת לחוף של השייטת. החוף היה אז, הוא עדיין נשאר, היום כבר לא פתוח, כי אבי ברוב בונותיו סגר אותו, אבל החוף הוא חוף מקסים. כל שבת היינו, אמא שלי הייתה מקוננת, אמא שלי ירושלמית, לא שיודעת לצחוק, אבל אנחנו היינו מאושרים ללכת על החוף, וזה לא בחוף אמנם, אבל זה הייתה תרבות ימית שבגדנו. גם כדורגל, היה לנו כולם את החלום הזה של להיות, גל היה שוער, אני שחקן, וזה היה גם פה רבים אחרים, זה לב הבעיה שלנו. כן. אני רק רוצה פה ללווה את נושא של השירה. אני רוצה לראות לכם שיר שהוא כתב פחות או יותר בכיתה A. כדורגל. זה משחק ממש פנטסטי, זה משחק ממש זהב. רק ניבון בשער לשער. מאוד נחמד. ועשת ביתת פוצצי, כדור אחד עבד, לא רק כדורגל טוב, רק גם לחץ בריא מאוד. אז לרוץ, סליחה. טוב. אני קורא ברבית. אבל טוב, הציור בעיקר, הציור הוא לא ברמה של השיר, בוא נגיד ככה, אבל משקף את התקופה. הירח גם לא במקום, אבל טוב, דווקא כשרון ציור כן היה לו, אבל לא בתקופה הזאת. עוד דבר אחד לגבי התקופה הזאת, הנה לכם שוב בנושא הזה של התחפושות. אמא שלי, האוונגרדית התחפושות,
הנושא הזה של זוג ילדות, תחשבו על זה בתקופה של שיא המס שזה היה, ואנחנו, אגב, כל תחפושת לובטה גם בהופעה, אם שהייתה מביימת אותנו, היינו באים, עומדים על הבמה, יש לנו מופע, זה אגב, תחפושת שעברה בין הדורות, היה ממש פיצוץ, ואמא שלי לקחה את זה מאיזו הופעה של לקחת פיקוד דרום, ופה היה, אתם זוכרים, זה גם תחפושת של 3 רגליים, זה לא יאומן, היינו הולכים את זה ואנשים היו הולכים ברחוב ומששים איזה רגל, בדיוק יש לנו, זה היה בפירוש תחפושת מוצלחת. אני רוצה להתערב רגע, כיוון שפה באמת אתם, כמו שאתם רואים פה למטה, אני מתערב, אז זה עוד לא יודע, אבל בתקופה הזאת הם באמת התחילו לנגן גיטרה ומנדולינה, ויש תמונות נורא מפורסמות של המשפחה שהם שניהם מנגנים, ואני מחבט ככה, עושה ככה, הוא נהיה סוציולוג מדופלם והוא נהיה הייטק, ואני נשארתי עם המחבט, ואני עד היום מנגן, אז אני חזרתי לארכיונים המשפחתיים, ושחזרתי, היום יש לי אולפן הקלטות, שחזרתי הקלטה נדירה, אני אשמיע לכם 2 שירים מתקליט שזה עתה יצא ב3 עותקים. עותק אחד, ואתם יודעים שמביאים מתנה לאח אחד, אז שהאח השני לא יזכה גם להביא לו. וואו. שלך בתוך בחלום שלו שנים של תקליט, אני רגע, כן, אני הבאתי לכם את ועוז לא ידע. הפתעה לעוז. גל, איך אתה מרגיש? אני רוצה להגיד לכם, יש שם קטע בקסטה הזאת שעוז אומר רמוש ומנסה לתת לי את המיקרופון שאני אדבר ואני לא מדבר. זה אומר שאני לא יותר משנה. כשאני התחלתי לדבר תמיד הייתי מדבר. אז זה בערך שהם היו בני 11, עוז היה וגל בן 13. אני אשמע לכם שיר, גל אחר כך נהיה גם זמר מדופלם, אז היה להם להיט ענק שנקרא פרש בודד. היה זה קטע עיצובים של גל ועוז, קטע בה הוא פרש בודד. היינו מלאכה 11.
אבל מזכיר, תודה לך ידידי, ואחי. תן לי את זה. אנחנו עברנו לאילת ב-72. אילת הייתה עיר אז מיוחדת מאוד. עיר ממש מקסימה, איזה מין סיביר של, באמת לא שופטים של אנשים, אבל משהו בסגנון קיבוצי מאוד. אני זוכר את ההלם שהיה לנו שירדנו מהמטוס, זה פשוט היה לא יאומן, אז זה היה לקבל את הכבשן הזה בפרצוף, אבל אילת הייתה בשבילנו עיר נהדרת בסך הכל, וגל, אני חושב, יחסית פרח שם, מכיוון שזה גם היה גיל ה-16, גיל ההתבגרות שלו. אתם רואים פה, זה, טוב, אין הרבה מה להסביר. הבחורה למטה היא חברתו הראשונה, אופרה, שעשינו לה את המוות, עד שהיא עזבה אותו בסוף. ואני זוכר, בעצם מהזיכרון שלי מגל בתקופה הזאת, קודם כל שהוא זכה במשחק קריאת ים סוף. זה משחק עממי, משחק עצום, ואפשר לומר שאז התגלה בו את אחת התכונות הבסיסיות, קודם כל שהוא הולך למרחקים ארוכים, אגב גם רץ למרחקים ארוכים, ועם סיבולת גדולה, אחד שלא נשבר בשום דבר, ולא קורס תחת שום אומץ, לדעתי אחד התכונות שהן מציינות אותו. אבי היה באותה תקופה בשער המשיח, וגם זאת הייתה, מדי פעם היינו מבקרים בשער המשיח, שער המשיח זה פשוט היה גן עדן בשבילנו, צלילה. זאת הייתה תקופה, כן, אז בוא, גיליתי, שתיתי איזה מחקר סטטיסטי על השירים שלו, גיליתי שבין 72 ל-76 יש פרץ גדול של שירה. זה ברור, זה שיר מאוד אופייני, זה ברור, היה אז בן טיפש 10, והנה, אתם רואים, אני חייב למצוא את הדרך לאהבה, ותראו יום יבוא כמו אדם וחווה, נמצא אז לשאול שסופו רק שמתחיל ונגמר בינינו. אמיר חוליה תמיד, אבל הוא מצא את האהבה, במשך הזמן. תכף נגיע לעניין הזה של... באילת הייתה לנו חוויה גדולה וייחודית מאוד, מכיוון שבאילת נוצרה מה שאז כונה להקת בית הנוער. זאת הייתה הלהקה הראשונה בארץ של בני נעורים. היום זה מאוד מקובל, בזמנו היה צעירי תל אביב, אנחנו היינו ראשונים, זאת אומרת הלהקה הזאת, זה היה גם זמן של מלחמת יום כיפור, ואנחנו הופענו כולל בטלוויזיה, בתחום של ירון לונדון, זו הייתה תקופה נהדרת, גל היה נגן בס, אני עצמי ניגנתי בגיטרה חשמלית, וזאת הייתה תקופה מאוד מאוד יפה מבחינתנו. גל גם התחיל את הקריירה הראשונה שלו בפרצופים בתוך הלהקה, ואנחנו העלינו אותה שנה, העלינו ערב שירי הביטלס, זה היה עוד הרבה לפני שקוצנר בכלל חשב על העניין. אגב, בצורה ממש מדהימה, אולי עכשיו בדיוק חשבתי על זה, היום בדור קיבלתי חבילה מהבחור שארגן את הערב הזה יחד איתנו, רבי קמחי. היום קיבלתי חבילה שלו, הד מן העבר, זה לא שאני חושב על זה, הוא שלח לי כי הוא קולנוען, שלח לי סרט שלו סרט. הערב הזה, שגל היה גם הזמר המרכזי בו, הוא היה זכה להצלחה אדירה, ואמרו לי שעד היום מדברים על זה באילת. זקני אילת. האבות המייחדים. פה אתם יכולים לראות למטה, היה פה, אני צוחק לומר בגיל צעיר בהשפעת אבא שלי, גם אי אלו יסודות מיליטריסטיים. כפי שמקובל בבני נוער צבריים, ובגיל צעיר הוא שאף גם להצטרף בתחום הזה, והוא נשלח לקורס מקים בגדנ"ע. קורס מקים, כמובן, למה אתם חושבים שיש לו, היחידי שיש לו סרט על הכתף? תשובה היא, הוא היחידי שזכה בחנית לצייר. ואני זוכר שהרהרתי כמה זה יפה שאדם מוכן לוותר על חופשת החופש הגדול שלו תמורת תיזוזים בשדה בוקר, אבל ככה הוא, תיזוזים לא הפריעו לו אף פעם, כולל נושא של ההתחילו. אז זה התקופה של אילת. אגב, שמת לב, זו התקופה גם שהשר התחיל להצטרצל. בעציבה, שוב, העניין המוטיב של הארץ, זה כל כך מאפיין, העניין הזה של הפטריוטיזם, אבל האמיתי, לא המסולף, לא המזויף, לא האלים, כפי שאנחנו מכירים אותו היום.
תראו את השיר הזה שפורסם ערב הנסיעה שלנו לארצות הברית. אני מאוהב בארץ הזאת, בשמש בים בחלום, אך יותר מהכל איפה לראש מאוהב באנשי המקום. מופלא בעיניי שדווקא שעוזבים קצת צרות וחום ומחנק, הלב מתעורר והנפש כמהה לחבק את הארץ חזק וללחוש לה באוזן אהבתיך יפה, כלי את ארמון ומלכות. היורדים רבים לפניי כבר כתבו לך שירים, ובכל זאת גם לי יש פה זכות. אוקיי, אז זה העזיבה, ואנחנו אחרי המלחמה, אחרי שעזבנו ב-74, עזבנו לארצות הברית. אבי נשלח ללמוד בארצות הברית. ארצות הברית זאת הייתה פעם ראשונה שמשפחתנו התלכדה ביחד. אבא שלי היה פעם ראשונה בבית, היה קשיים לא קלים להפנים אותו לתוך הסדר המשפחתי, אבל זה היה טוב שעזה בחול, משום שחול נתנה דווקא זירה נכונה לעניין. וגל ואני הצטרפנו, טוב, כל נגיד, תמיד היינו זוג שמזמר והורינו שלחו אותנו. האמת שהיום זה נראה כביכול עול, אבל אנחנו אהבנו את זה, לזמר בבתי כנסת. אל תשאלו, עם ישראל חי, בעניינים. זה נראה היום נורא, אבל זה היה נורא נחמד. פה אתם רואים, אלה האנשים של המקהלה של הצי האמריקאי, ואנחנו מלווים אותם. אגב, לא ידענו פסיק של אקורדים בזה, אבל לא חשוב. וליווינו אותם, והתמונה הזאת הופיעה בעיתון, העיתון של ניופורט, זה העיר שביינה, זה ברוד איילנד. אבא עם הפוכית. כן, אבא שלי פה, באמת, הוא עם הפוכית באמצע. כן, נכון. זה היה חלק מהסמל של הייצוג הישראלי היהודי. על כל פנים, באותה שנה בילינו גם בנבחרת השחייה של הצי. זאת היא הנבחרת שהייתה לנו. אתם רואים אגב שגל אז כבר התחיל להיות בריון פעם ראשונה. למען האמת הוא נראה טוב, אבל אנחנו היינו, אתם יודעים, אי אפשר לצטרף לנבחרת שחייה בגיל 15, 16, הייתה בגיל 17, 16. אני לא רוצה לספר על עצמי איזה פדיחות, אבל הוא נבחר ברוב הדעת, רק אמריקאים יכולים לעשות את זה. זה most improved women. התגביע. והאמת שלצחות משחקים מוקים מועמד, אבל זה היה נחמד, היה בסך הכל אווירה ואמריקאים נהדרים בארגון של הנושאים האלה. יש פה שיר שהוא כתב, ארצות הברית הוא כתב הרבה שירים, היום אני לא ידעתי את זה. והשירים האלה הם שירים שוב פעם, לדעתי קשורים על תקופת הטיפש 10. בכל זאת ניתקו אותו בזמן שמתחיל ניתקו אותו מהארץ בכלל, הוא באמת היה ילד נודד. והוא כותב, אלעד בשבילי נווה מדבר, כן בנמצא לו אחרי בית וחם אהבת הרעות ודבר לא היה לי חסר. טוב, אני לא ארחיב על זה, זה משהו שמנציין את הבית האחרון. כן, אני חושב שזה הנקודה. כשאדם תירה למקום קצת רחוק, כן. ועברו איתי כל חפציי, רק דבר אחד יפקד מקומו, והיו אלו כל חבריי. סליחה, זה העיקר, זה מה לכן זה נבחר. כי היו לי המון חברים נפלאים, שאהבתי אותם עד מאוד, והיו לי המון ידידים ורעים, הם היו, ויהיו לי גם עוד. זה המוטו של זאת אומרת, האמת שהוא יותר מכל אחד מאיתנו. אתה מתחבר, אתה מסתכל למקום, ואתה צריך להרוס את המזוודה, ובמידה מסוימת זה הפך להיות למוטו שחייב לטוב ולרע, גם יכול את ההסתכלות הגדולה מאוד. לכן השיר הזה תפס את עיניי, אני חושב שמאוד מציין את הביוגרפיה שלו. וחזרנו אחרי ארצות הברית, גם חזר לכיתה י"ב של ספר הריאלי, תחשבו על העניין הזה, תסתכל לכיתה י"ב עם כל המחזורים. למזלו הגדול נמצא מספר חברים, ובראשם ידידנו וחברנו יוסי סיסו חותם, שאני מאוד מצפה באופן אישי. אני חושב שהוא היה ועדיין בחור למופת, ובאמת גם אחרי כן ליווה אותו בזמן השירות. ואחרי, כמובן אחרי שנה הוא התגייס לצה"ל. מטבע הדברים פה לא הייתה כמעט שאלה, צוות מטכ"ל. זהו פה את הצוות של גל, נועזים
מה יש עוד לומר? נו, זה סיום מסלול, ביחידה, ואחר כך נשלח לקורס קצינים, פה נמצא כאן, וקורס קצינים, איך לא, גם את הקורס הזה הוא סיים כחניך מצטיין. אגב, מי שנותן לו פה זה מודענו אדון רפול. אני באופן אישי זוכר את האירוע הזה היטב, לא רק בגלל שגל קיבל אז חניך מצטיין, כמובן זה היה לא גאוותנו, אלא בגלל שלטקס הזה רפול הוא זה שהסיע את המשפחה. הנקודה היא לא הסיע, הטיס ליתר דיוק. אבא שלי ואני נסענו עם רפול, אני לא רוצה לדעת כמה זה טיסה זה היה. זה פשוט לא יאומן, נס, אומר לו, תקח זמן להתאושש בזה, אבל הוא זה שנתן לו את זה בעצם, אני צריך לומר עוד משהו לגבי היחידה, לפני שניגע בזה, צריך גם שגל היה מפקד צוות ביחידה, צריך לציין, אני לא יכול לעבור את כל שגל היה מהמפקדים של הפעולה במשגב עם, ועוד הרבה מאוד פעולות חסויות, שזכה לאותות הצטיינות, וטוב, לא כל יוצא סיירת מטכ"ל הם בעייתיים, יש טובים וגדולים. על כל פנים, בתקופה הזאת היה לו גם סדרה של חברות, אחת הבחורה מימין שמה אוסי, שמאל זאת גילי שוקלנדר שהייתה בשוק שהוא עזב אותה, והייתה עוד אחת, אין עליה, לא הותירה את חותמה ולא הותירה תמונה, אז עוברים הלאה. גל, טוב, פה אחרי השירות, גל לא השתחרר מצה"ל והמשיך הלאה בצבא, לא 7 שנים בסך הכל היה בצבא, והוא באופן לגמרי התנדבותי יכל לשרת ביחידה, יכל להמשיך, אבל מאיזושהי תחושה פנימית של התנדבות הלך ושירת כסמ"פ בצנחנים, אחרי זה גם היה מ"פ בצנחנים, אתם רואים פה תמונה מאוד יפה, תמונה שבעצם הוא יחד עם אבי, צמחו ביחד, תמונה מאוד סמלי, איזה מין מעבר בין הדורות. אני רוצה לקרוא לכם שיר לפני שאנחנו מגיעים לתקופה של צה"ל, כתב את זה בשנת 1974, אבל תקראו 74, הרבה לפני מה שאני יכול להגיע, כותב ככה, אני יודע שהיא מחכה לי אי שם, יפה וסבירה ואמיתית. זה מה שהוא רצה. אז הוא לא קיבל סבירה, הוא קיבל אמיתית. זה בטוח. ויפה, ואין מה לדבר. אז מתוך 3 להגשים 2, זה לא מעט, לא? ואשק על מצחה, ללא מילים. אני יודע שהיא מחכה לי, ויש לי את הסבלנות. אמת? מילים חקוקות בסלע. כל פנים, זה ההקדמה שמביאה אותי זה הפרק המשמעותי, התחלת הפרק הטבעית. שלומית נראית מאחור כפי שלא מצליחה, גל בתנוחת אפולו, ותראו כמה היא יפה, כמה היא טובה, כמה היא אמיתית, בוודאי. טוב, זה היה באמת פרט. עכשיו אני מוכרח פה, לא, יש לי באמת כל עוונותיי, לפחות דבר אחד יתקף לי לחיוב, אני השטחן. כלומר, שלומית שירתה איתי בצה"ל ואמרתי לו, שמע, חייב, מכיר, וזה מה שהיה. מיד אחרי זה הם יצאו לחול, יצאו למזרח הרחוק, יש פה תמונה שרואים אותה במזרח, נראה לי שזה פינים, נכון? למטה זה טוב. האמת שבמזרח זה היה, רציתי להגיד, זה הפעם הראשונה שהוא התפסטל קצת, הפעם הראשונה והאחרונה, יטריות אבל. וזהו, זה הטיול אחרי המזרח, לא הרבה הזמן אפשר לו לצפוך את החוויה, הוא חזר מלחמת לבנון, מלחמת בצנחנים, התמונה הזאת חושבו שהיא משהו קצת והוא במגלשה מוצב בלבנון.
גם במילואים שירת בצנחנים. מה? זה בסדיר? קשה היה לנו לבקר. על כל פנים, זו תמונה שפורסמה בעיתון, סרן צנח על הרמטכ"ל, הסרן הזה זהות. צנח על הרמטכ"ל היה נכון, מוישה וחצי היה נחמד. לא יכולת לצלוח על הגבול או למישהו. אז זו התמונה שהנה גם, רואים את הרמטכ"ל, בביישנות כזאת, עם המבט הטיפוסי. צנח. אחר כך, באותה תקופה הם עברו לרמת השרון, גרו בדירה שכורה. גל עבר לעבוד במתנ"ס, הקים חוג סיירות, אחר כך גם חוג להכנה לשירות הצבאי. בתקופה שלו, אני לא טועה, הוא היה הראשון, או לפחות בין הראשונים, שעשה קורס הכנה לצבא, מאז הפך ממש לנורמה, למשהו כלכלי מאוד. אתם רואים, הנושא צוות אלמוג, אלה בעצם אנשי מורשה שאימן אותם. מעניין גם מה יצא לכל אחד כולם טייסים חוץ ממנו. אתה גם טייס, סליחה. על כל פנים, ניהל את המתנ"ס, באותה תקופה למד גם את התואר ראשון בכלכלה מדעי המדינה. יש הרבה מנוכחים פה שהכירו אותו אז, ולציין באופן מיוחד, לפחות אני מהיכרותי אישית מכיר ומאוד אוהב את דני ואפרת, שמאז הפכו להיות חברים מאוד מאוד קרובים. באותה תקופה נולד גם הבנם הראשון, גלעד החמוד, איזו תקופה, והם כמובן נוסעים לוושינגטון, זה כבר בוושינגטון, גל בוושינגטון, נעשה עוזר הציר הכלכלי, אגב, רגע, אחר כך, יש פה תמונה של, לא, נותנים רגע תמונה, אני חופץ כי בוושינגטון נולד הבנדיט השני, הוא נולד עם חיוך על השפתיים כי הוא נולד בדרכון אמריקאי. לא, יש פה תמונה של כל הדוילים, תפרט, זה אדון, זה הציר הכלכלי בעצם, נכון? לא חשוב, לא נראה עודד ערן, עודד ערן זה פיני דרור, הציר הכלכלי. משם חזרו ארצה כבר ב-DSI, ראש העין, חברה של פורט. יש פה כמה שאתם ודאי ועוד חברים, חלק גדול מהחברים, דרך שלומית שהיא מגנט חברתי ללא ספק, והנה המשפחה, אתם רוצים לראות לכם תמונה אחת של המשפחה המופלאה, משפחת תדהר, זה צ'ופר גדול להשתייך אליה, כפי שמכיר יודע, ולא מפרט. אוקיי, ב-94 ארצות הברית הולדט, בעצם הוא צריך לומר בוושינגטון הוא הכיר את אדון מוטי בזאר, גאון מטורף, ביזארי קצת, אבל הם הקימו ביחד את החברה מחברת הולדת, שבעצם אפשר לומר, אני יכול לומר, שניסה על כתפיו של גל, וזאת תקופה קשה, לא פחות קשה. גל אמר לי פעם, אם להשוות בין הכיבוש, סרט מטכ"ל או הטירונות, לבין השירות עם הורנטיקס, אני חושב שהתקופה הזאת היא קשה יותר, מומתת יותר, תובנית יותר. מה? כן, זה גם נכון. חזרה הזאת, כמובן התקופה הזאת בסניבל, תקופה בארצות הברית, תקופה קשה גם בשביל שלומית, עוברת מספר הפעלות, אבל נושא ממשיכה מאוחדת ובפגינה גבוהה, ובסופו של דבר המאמץ שווה, מכיוון שבישראל נולדת המקסימה הזאת, ויש משהו סמלי בכך שגל בעצם עבר מהונטק לחברה ששמה סאנלייט, כי זה בדיוק הסאנלייט החדשה בחיים שלהם. אני רוצה לסיים שיר שהוא כתב בינואר 75
אני חושב שהשיר הזה מתאים לאירוע. הוא כתב את זה בניופורט, כשאני רואה. יש לי זיכרונות מתוקים שנעים לי לפעמים להתרפק עליהם ולחיות עוד קצת את הרגעים שהיו ואינם עוד, ולשקוע בחלומות על מה שהיה. מה שהיה נפלא כל כך. אני חוזר אל ההווה שלי כדי לחיות ולחוות. כדי שיבוא המחר יהיו לי זיכרונות חדשים יפים יותר. ובטוח יהיו זיכרונות חדשים יפים יותר. בטח היה מאוד גאה, ואמא שלו אולי גם מאמינה. שלומית, אייל רוצה... הכל מלווה בציורים. התמונה, קצת קשה לראות, אחר כך אפשר לעבור ולראות את התמונה. אבל לא שומעים. אני אתמצת, אבא הגיע למסיבה והיה שם 3 מסיבות במקום מסיבה. אבא נכנס למסיבת המשוררים, קרא שם באמת משוררים. היה שם גם די-ג'יי. בקיצור הוא הלך לדלת השלישית, קרא בשיר שכתוב שם ברוכים הבאים למסיבה של גל, אז הוא ידע שזו המסיבה שלנו והוא יפה. אבא נכנס למסיבה והוא ראה שאחרת היה חשוך, הוא לא ידע מה קורה, ומי שמדליק את האור וכולם צחקו הפתעה, והוא ממש התרדק. אז התחילה המסיבה, ובמסיבה היינו משחקים עם הורים, הוא זכה ב200 שקל, ואז נגמרה המסיבה והיה לנו מאוד כיף, הוא אמר להם תודה רבה והשק את כולנו, אפילו אמא שלי לא עשתה כלום, גם בצחוק יאמר לנו כמו שהילד אמר, משחקי הימורים. טוב, שלום לכולם. לא ידעתי שאני כזה. אמר לי וזה. אז קודם כל רציתי להודות לכם שבאתם, זה באמת מאוד מרגש. ואני באמת מרגיש פעם מזל. אני חושב שיש לי כזו משפחה נחמדה ואוהבת. אני חושב שזה הרבה, יש זכות שהאחים שלהם זורחים ועושים באמת כל הרגש, זה באמת מרגש אותי מאוד. אז מי שלא יודע, אני הגעתי מבית חולים היום, הייתי מאושפז בכל מיני בעיות, אבל זה איזשהו תמרור או איזה אות שאני רואה להזכיר לי שוב כמה שאני פעם מזל על כל הדברים שיש ועל כל החוויות שחווים אותם, ושלא לקחת אותם for granted, זה דבר שאנחנו קצת שוכחים. אז רציתי קודם כל להודות לכולכם שבאתם, ולמשפחתי, בעיקר לאשתי האהובה, שטרחה ועשתה את הכל, מה שיצא מן הכלל. בכלל היה אמור להיות מסיבת הפתעה, אבל כיוונתי לקחת את ההפתעה, מי שגילה לי האמת זה הבנים שאמרו לי שהם לא יכולים לגלות לי מה היום מכינה לי. אבל בכל זאת זו הפתעה נהדרת שכולכם באתם, ואני מקווה שתצליחו ליהנות. אוקיי, חבר'ה, אני רואה שאתם רוצים להמשיך לשמוע המשך תוכניות, לשמוע את עוז. אני בעד דיבורים, תמיד הייתי בעד דיבורים. יש לנו כאן תוכנית, המשך תוכנית, שלושה חבר'ה, באו לארגן כאן משחקי הימורים עם סרטונים כאלה שיפתחו לכולכם, אחרי שתשחקו ויהיה הגרלה בסוף של המנצחים, וקצת להתחיל לאכול עוד מעט אוכל מוגש לשולחן, אתם חושבים אותו, יכול עולה לכם, רק אולי נפנה את אזור השולחנות, ואולי גלעד או מישהו שם רוצה להסביר קצת מה קורה? אתה פה.
יריחו, אנחנו הגענו אליכם. מי שלא יודע, אנחנו נסביר לכם הכל על השולחנות, כל אחד יקבל כ$200. אני יושב פה, לירן יושב פה, ויורן יושב שם. אתם תשבו, אנחנו נעשה סבבים, נחליף כדי שכולם ישחקו, בסופו של דבר אנחנו נמיר את $, מה שהרווחתם לכרטיסי הגרלה. נעשה פה עוד איזה משחקון נחמד, בסוף נעשה הגרלה יש לנו כ4 פרסים. אז תהנו, ומי שלא יודע, אנחנו נסביר שלכם אחלה של ערב, ערב טוב. תודה רבה. انتشار التي تمت بلورتها خلال اللقاءات السرية التي عقدت مؤخرا بين رئيس الوزراء ووزير الدفاع والمحامي يتسحق مولخو وبين أبو العلاء رئيس المجلس التشريعي الفلسطيني. وذكر مصدر فلسطيني رفيع المستوى أن خلافات في الرأي في القيادة الفلسطينية تؤخر إجمال موضوع إعادة الانتشار. ويشير مراسلنا إلى أن المبعوث الأمريكي دينيس روس سيصل إلى الشرق الأوسط يوم الأربعاء القادم، وسيعقد لقاءات مع رئيس الوزراء بنيامين نتنياهو ورئيس السلطة الفلسطينية ياسر عرفات. من المتوقع أن يتوجه رئيس السلطة الفلسطينية ياسر عرفات في نهاية الشهر الحالي إلى نيويورك لإلقاء كلمة في الجمعية العامة للأمم المتحدة. وكانت السلطة الفلسطينية قد عقدت الليلة الماضية اجتماعها الأسبوعي في مدينة الخليل. وصرح الدكتور صائب عرقات رئيس الجانب الفلسطيني في المفاوضات لمراسلنا كاي ظاهر بأن اجتماع أمس بحث آخر المستجدات على الساحة السياسية تمهيدا لقدوم المنسق الأمريكي دينيس روس إلى المنطقة يوم الأربعاء القادم. وأشار إلى أن نجاح مهمة روس في المنطقة يعتمد بالأساس على كلمة النعم من الحكومة الإسرائيلية للمبادرة الأمريكية بكل عناصرها. وأضاف الدكتور عرقات أن الاحتمالات واردة لعقد قمة ثلاثية بين الرئيس الأمريكي بيل كلينتون وبنيامين نتنياهو وياسر عرفات في حالة نجاح مهمة روس وإحراز تقدم في المساعي المبذولة لدفع عملية السلام. ما قلنا المسألة ليست هو فلسطينية إسرائيلية. طرحت الإدارة الأمريكية مبادرة متكاملة، الجانب الفلسطيني قال نعم لها، والسؤال إلى نتنياهو وإلى حكومة نتنياهو ما هو ردكم على المبادرة الأمريكية؟ أقصر الطرق لدينيس روس لإعادة عملية سلام المسار الطبيعي تتمثل بأن يحصل هذه المرة على نعم من إسرائيل، لأنه يملك النعم الفلسطينية. إلى جانب هذه القضايا بحثت هذه الليلة وبشكل معمق ومطول مسألة إعلان الدولة الفلسطينية في 4 أيار 1999، وتقرر تشكيل مجموعة من اللجان سواء كان في المجال القانوني، في المجال السياسي، في المجال الاقتصادي، للبحث في ما أعلن الرئيس عن نيته بإعلان الدولة الفلسطينية في 4 أيار 99 من كافة الجوانب. بالقرب من قرية اللبن الشرقية قضاء نابلس أصيب 22 فلسطينيا جراح 5 منهم خطيرة، وذلك إثر انقلاب سيارة باص جراء اصطدامها بسيارة. שלישי, סיפור הצלה יוצא דופן בקליפורניה וצילומים נדירים של טייפון בפיליפינים. כל אלה ועוד בפוקוס עם רפי גינת, שלישי 8:30 ברשת. הם רוצים לקחת ממנו את העבודה, את הבית ואת הבן. אני טס עוד חצי שעה לאמריקה. ומה? אבל הם מתעסקים עם האבא הלא נכון. אבא גנוב 3, שלישי 9:05 ברשת. הסיפור הכואב האמיתי של המוזיקה המזרחית. ניסים סרוסי, זהבה בר, אייל גולן, אלי לוזון, יואב יצחק, מרגלית צנן, אבנר גדס, אהובה עוזרי, חיים מושי, יהודה פוליקר, דקלון, להקת העוד, שימי תבורי, עופר לוי, זוהר ארגוב. ים של דמעות, שלישי 10:55 ברשת. הסרט שכולם דיברו עליו. הסרט ששינה את פני הקולנוע. מזמין אתכם ליהנות מהטקסטים הכי שנונים, מהשחקנים הכי טובים, ומרגעים שאף פעם לא תשכחו. ספרות זולה של טרנטינו, שישי הבא 10:30 ברשת.
לא עשיתי שיעורים ביוון. כשהייתי ילד קטן בן 12, נכנסתי בפעם הראשונה לצוללת. נשלחנו לפנימיית בויר בירושלים כדי להציל אותנו מהעולם שבו נולדנו. ומבחינה הזאת אנחנו עלינו לארץ ישראל כשאני נשלחתי לבויר. תיבת תעודה, שבת, 5:05. מותר להרביץ לילדים? לא. לא, הם קטנים. כי אלימות. בגלל שאז הם יכולים לשבור חלק מהגוף. הוא בוכה. לא להזמין אף פעם חברים. פשוט אומרים לו, אל תעשה את זה. אלימות. זה לא ייגמר אם לא תספר. Do you remember when we all met? I was certain that she was going to end up with some smooth-talking bastard like you. Where are we going, Alex? Straight to hell. Oh, yeah. Oh. This is a judgment. Marcella says you won't do it. Well, that's not actually what I said. I said I'd have the operation if you did it. Larry, Oh, I love you. oh, thought my arse was showing. Everything is going to be all right now. Okay, stand clear and... Mrs. Duggan. No. Again at 200. Stand back and... They're going to hit me. Larry, don't mess me about. Come on. Come on, Larry. Can you hear me? You're going to be all right. You can stop the sedation. When he coughs, take the tube out. He's not on sedation. He's been off since we got here. His heart's beating again. I don't know why it stopped. It happens very rarely. It's either trauma of the operation or not enough blood getting to the heart muscle. Now, he was out for about 20 minutes, but he had good circulation during that time. At the moment, he's not breathing for himself. I don't know why that is. Probably because his brain swelled up, but we can give him some drugs to deal with that. And then in the morning, we can take him off the ventilator and see how he is. Marcella, I'm just very sorry. You said this wouldn't happen. Now, if you want to stay the night, You said there's a this bed wouldn't happen. next to the ICU. You said this wouldn't happen. Mr. Marston, you're still here. I popped down for a snack, but I did want to thank you. Jeffrey's awake now. He's still on that thing, but he knows it's me. He's going to be all right now, isn't he? You really are a wonderful man. Thank you. God bless you. Still here. You've done everything you can for him, Alex. You ought to go home. I gave his wife 20 of temazepam. She finally crashed out. Really? There's nothing more you can do. You think I was wrong, don't you? I couldn't do what you do, Alex. I don't have the self-belief. I think it was a difficult operation.
I think maybe if it was a stranger, you would have waited for more space. You did what you thought was right. We all did. You're going to give him a brainstem test? Yes, but it doesn't mean anything this early. You ought to be at home in your bed. Had you known them long? "15 years. I was on vascular attachment in Dublin, and Larry and Marcella were the first people I met there. I sometimes think that I got married because they did. My marriage was a disaster, of course, but theirs was really wonderful. Is wonderful. See anything? Nothing. It's too early to say. Morning, Miss Milton. Morning. Alex, have a seat. Thanks. You look tired. You must be due for some leave pretty soon if you ever feel the need for a locum. Oh, I'll manage. How's Mrs. Duggan coping? Well, she's distraught, of course. Of course. I'm told you knew each other well. Look, Larry Duggan needed to be operated on. I would have moved him to the top of the list, whoever he was. The thing is, I've had some information, and I'm not quite sure how to read it. I heard that you and Mrs. Duggan were romantically involved. Who told you that? Where the information came from is irrelevant. The only important thing is whether It's relevant to me. I'd like to know who told you. This is only an issue if you tell me that it's true. No, I'm not going to tell you. I don't see the importance of it. Sarah Dawson from Vazio. Alex, I'm not going to be drawn into this kind of guessing game. Not going to be drawn? I mean, you get me in here to interrogate me about my private life. Not altogether private. Obviously not. Alex, what I'm trying to say is that if, as seems likely, Mr. Duggan is going to die, and if, as is inevitable, we have a coroner's inquiry, then it is possible that your exact relationship with the Duggans might come under some scrutiny. From the coroner? Not just from the coroner. Then from whom? I don't know what you're getting at, Paula. We've had this one going now for 62 hours. It's like Woody Allen says, the heart is an extraordinarily resilient little muscle. Right, Sarah. Oh, you can keep your blood pressure down because before you even start, I'm going to apologize. Your list of the trialists, I did not make a copy. I just needed our people to chase down the details of these deaths, and they have. And you were right. We do need more time. So, no hard feelings? Marcella said that she ran into you at my house. Marcella said you were operating on her husband. How is he? Don't be so disingenuous, Sarah. It doesn't suit you. What do you know about us? You and Marcella? Apart from the fact that you're sleeping together and have obviously fancied her for years, what else is there to know? We're very old friends. Oh, come off it, Alex. Credit me with some intelligence. Intelligence in the sense of spying? Oh, please. A guy like you think your life is a secret? Half the hospital knew you were sleeping with her. You amaze me. You're a shit-hot surgeon, yet you have no idea how to handle ordinary relationships. Not the first idea, do you? How is he, anyway? He arrested just after the operation. We got him round as quickly as we could. Probably not quickly enough. From the CAT scan, it looks like he might never wake up. Anyway, that's my problem. I'm sorry I didn't know. Strange. Everybody else seems to.
I don't know how much Alex Marston explained to you about these tests, but what they try and show are the basic primitive responses. Whether you can swallow, whether you can blink, and whether you can breathe. As you know, the first set of tests drew a blank. This latest batch show the same, I'm afraid. What this means is that your husband is dead. The fact that his heart is still beating gives us the illusion of life. But if we were to switch off the machine which is inflating his lungs, his heart would stop beating in a few minutes. As there's absolutely no hope of recovery, that's undoubtedly what we should do. Although, of course, we need your consent to do that. Mrs. Duggan? Do you understand what I'm saying to you? If you want to go away and think about what I've said, ask a few questions and then give us your answer. No. No, you don't want to go away and come back? I don't consent. Even with tube feeding, I it's don't want the unlikely machine switched off. Okay. I know Alex wants to have a word with you. I said I'd let him know when you're in the department. Do you think, you could leave me here for a bit, please? Yes, of course. You wanted the blood results on Larry Duggan. Thanks. You know you've got outpatients. Yeah. Marcella! Didn't you get my message? I'm fine. Please. Look, I know you blame me for all this. I never got a chance to explain how it all went wrong. Doesn't matter how it happened. But it matters to me. Now listen. We did some routine blood samples on him in ICU. And what happened might have something to do with his medication. See, I could see when I tried to restart his heart, it wouldn't respond. And no, we can't be sure. Alex, but I think what happened... Alex, I don't care how it happened. All I know is you talked him into this operation. And now he's lying on that machine. He can't blink. He can't swallow. All I'm saying... And all you're interested in is telling me that it wasn't your fault. I was trying to explain... And I don't care whose fault it was. I don't give a shit about how it happened. I don't give a shit if your bloody career is on the line. I have to go, Alex. I have to go. Let me go. Ah! Oh, God. Does it hurt? Yes. Sorry. Cut. You remember the girl who came in the helicopter, transected aorta, sister of the heart donor? Yes. I knew she committed suicide after that. Took an overdose of aspirin. She was so cut up about killing her sister. It seems such a waste of effort somehow. I suppose that's what the psychologist's for. Cut.
I'll get you some cocodamol for when the ring block wears off. Okay. The bone's not broken. Still, you won't be operating for a bit. I got you some Magnapin. Oh, thanks, VJ. So, what's this about a photographer? I mean, I know you're a national celebrity, but I suggested to Charlie that we could swap some clinics for your operating sessions, but he said, well, what he said was fairly unrepeatable, but basically no thank you. Well, fair enough. You want to tell me what's going on there? It's a long story. Well, anyway, from what I hear, those were terrible vessels. I don't think you can blame yourself for what happened. I don't. He was overdosed with lignocaine. His post-op levels were way too high. Well, that's obviously something we can look into. In the meanwhile, no more mortification of the flesh, perhaps. You think I did this deliberately? Well, they say everything's intentional on some level. If you believe that. Mr. Marsden, Phil Mycroft from the Evening Standard. I don't know if you remember, I interviewed you after you saved the young girl in the car accident. Yes, I know. I have no comment about that. Actually, what I'm really interested in is the guy in the coma, Larry Duggan. Can you tell us what went wrong with the operation? Well, I'm afraid that isn't much of a story. Where did you hear about this? Come on, you know, I can't reveal my sources. Well, I wouldn't want to waste your time, and I said it isn't much of a story, so I'll say good night. Hang about, Alex. It's different when you want us to plug you for your good words. I've never asked you to write about me. All right, maybe you can just help me with this one little point. Is there a rule about surgeons not operating on their friends? No, there is no rule. But an understanding? There's no understanding. It depends on the individual surgeon. But a guideline? As I said, it depends on the individual surgeon. Good night. Well, what about patients' wives? What about them? Is there a rule about sleeping with patients' wives, or a guideline? What the hell are you talking about? Look, let me give you a hypothetical situation. If a surgeon was having an affair with a woman, would it be ethical for that surgeon to operate on that woman's husband? You sure you don't want to talk about this inside? Positive. So how did he end up on intensive care? Look, the hospital has a press secretary. All I can say is it had nothing to do with the surgery. But what did it have to do with then? You just have to wait for the inquiry along with everyone else. Well, if not surgical, then what? You work it out. Look, no comment. Oh, jeez! You broke my leg. You know the first line of the Hippocratic Oath? Firstly, do no harm. Bastard. She's like... No, no, no! That's not what I said. I was collared on the doorstep. I didn't say anything about the anesthetic. Look, I'm sorry, Bill. This whole thing has been blown out of all proportion. So what did you say to them? Nothing. But you must have seen his toxicology. I mean, his serum lignocaine was way outside the normal range. I could see something was wrong when we were trying to resuscitate him. So it follows I am the one at fault? No, I never said that. I mean, anyone could have given him the wrong dosage. Someone in the ward, someone in the anesthetics room, the ODA or the ICU nurses, anyone. Including yourself? Sure, in theory. But you prefer it to be me? I prefer Larry Duggan to be awake now. This is his anesthetic record. I gave him a total of 200 milligrams and an infusion which was discontinued in intensive care. Read it. I don't need to read it. Well, if anybody does, there is a copy of it with my lawyer. Some people don't like the idea of a blind lawyer. If you want, I can refer you to Mr. Tanner next door. It doesn't bother me. Actually, I find it can be an advantage. Frees you from the normal prejudices. For instance, you could be a skinhead. Or you could be one of those city wankers in a striped shirt and a wee white collar. It is all the same to me. As regards the stuff already printed, what we have to establish is how much of it is true. A, all of it. B, none of it. C, most of it. Some of it.
This nurse who says she saw you embracing Mrs. Duggan? Well, after the operation, Marcella was upset. Of course, I was embracing her. And what about this remark of Larry Duggan's about you killing him, running off with his wife? You remember him saying that? Well, maybe as a joke. Rather a black joke in the circumstances. You were sleeping with his wife. Yes. We'd been having an affair. I don't know how it happened. It just... Was she unhappy in her marriage? Was it a moment of instability you took advantage of? Were you in love with her? I probably still am. You sound as though you think that counts in your favor. People do strange things for love. Larry Duggan was my best friend. The last thing I would do would be to harm him. Except insofar as you were prepared to seduce his wife. That in itself could be a life-threatening injury to a man with a heart complaint. I am not trying to make you angry, Mr. Marsden. I am just trying to let you see how a court might view this. It's not going to come before a court. Why not? You see, we do have quite a serious situation here. And it seems to me that getting Mr. Mycroft to shut up is the least of your problems. So, who have we got? Mrs. Jackson and who else? There's Mrs. Al-Haroun and Mr. Drexler. That's all that's turned up. Yeah, well, you better see Mrs. Jackson pretty soon. She has quite severe heart failure at the last visit. Actually, she phoned in this morning and asked to be transferred to Mr. Hawksman. All right. You better send in Mr. Drexler. Drexler first. Put him in room 3. Have to be in 2. They're using room 3. Who's using 3? There are a couple of policemen taking statements from anyone connected with the Duggan operation. They're what? Are they interviewing you? Got me down for 3:30. Why the hell aren't they interviewing me? Well, that's how they operate, apparently. They like to talk to everyone else first. They only told me this morning. What, so they just swan in like the VAT men and start pulling people in? Well, with it being on the news, I suppose they just felt they had to get things straightened out sooner rather than later. That's the price of celebrity, I guess. Why don't you sit down? So why didn't you try and stop them? Well, what would I want to stop them for? Because I resent being treated like a criminal all of a sudden. I mean, why the police? What's wrong with a coroner's inquiry? Well, it's not a coroner's case because there hasn't been a death. Not yet, at least. Alex, I know this is difficult. Difficult? You know, I can't work. I can't sleep for the bloody phone ringing. I'm losing patients off my list, and suddenly half the world seems to think, against all the evidence, that I admitted my friend to hospital with the express intention of murdering him. Oh, I'm so sorry. Am I being unreasonable? I can understand why you're angry, but the thing is, we're into damage limitation now. I'm sorry. I've got a clinic to be at. I'm afraid you don't. We had an emergency meeting of the board. This police inquiry has suddenly put us all into quite a difficult position. Obviously, with all the publicity, there is a question of patient confidence in the trust. Alex, you know how much the hospital values you. I've drawn up your application for a couple of weeks' leave, just until this blows over. Thanks, but I'll keep on working. Actually, we've already booked the locum. But I've been suspended. You're taking the annual leave, which has been due for several months, and which, under the No, to hell with that. Who's the locum? Because you can ring him up right now and tell him to piss off. For God's sake, how's it going to look? How do you think it is going to look if I get suspended now? You are not being suspended. You can't operate. You have injured your fingers. Well, I'll deal with the outpatients. I'll train Joshua. I'll finish my research. It's a matter of public confidence, Alex. Of course, we'll back you all the way, but I have 300 other employees who have to consider, as well as yourself. Don't make this difficult for us. Just take the break. Difficult for you? No, I'm not going. In that case, I shall have to get you escorted from the premises.
You'd really do that? Don't try me. Hello. There's no one here just now, but if you'd like to leave a message, we'll get back to you as soon as possible.